הזדמנות לברך ברכה מאוד מיוחדת. קוראים לה ברכת האילנות. צריך לדעת שברכת האילנות יש לה שני טעמים עיקריים למה מברכים אותה. הטעם הראשון הוא להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על שהאילנות שוב חזרו ופרחו מחדש, ואחר כך אנחנו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא בזה שאנחנו מברכים ברכת האילנות. הטעם השני על פי הסוד שיש נשמות מגולגלות שהתגלגלו בעצים, וברגע שאנחנו מברכים את הברכה אנחנו מעלים אותם למקום גבוה. על מה צריך לברך? אז באמת לכתחילה הולכים וחזרים אחרי שני אילנות של עצי פרי, לא עצי סרק ולא עצים מורכבים, דווקא עצי פרי, ועליהם מברכים את הברכה של ברכת האילנות. עוד דבר חשוב שצריך לדעת, ברכת האילנות לכתחילה צריך לעשות אותה ב10 אנשים. אדם שלא מצליח למצוא 10 יכול לברך גם לבדו, אבל למה צריך 10? בשביל לומר קדיש אחרי הברכה, וזה באמת עושה את התיקון כמה שיותר טוב. מי שרוצה לברך את הברכה, הוא צריך ללכת ולהתקרב לעץ, לראות את הפריחה שלו, ורק אחרי שרואים את הפריחה מברכים. לא מברכים על הפרי עצמו, אלא על הפריחה, להסתכלים על הפרחים של העץ, ועליו צריך לברך את הברכה. גם נשים חייבות בברכה הזאת, בשונה משאר מצוות שהזמן גורם, בברכה הזאת גם נשים חייבות וצריכות לברך את הברכה, ומראש חודש ניסן אפשר לברך. מי שלא הספיק בכל החודש, יכול לברך גם בחודש אייר.